בצ'יקמה ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני רוצה ככה לדבר על איזה עניין מסוים, שהוא עניין שהוא יקר לי מאוד, ובעזרת השם המטרה היא שנתחזק בזה בעוד נושא, בעוד עניין, בעוד דבר שאולי עד היום לא שמנו לב אליו, עברנו עליו, עשינו אותו, חיללנו את הקודש הזה, עשינו את המעשה הזה, אבל אולי אחרי השיעור היום, לא אולי, בטוח אחרי השיעור היום, נלמד לא לעשות את זה, בעזרת השם. קהל קדוש, הגמרא מספרת, ככה אומרת התורה הקדושה, שאין קשה לישראל, אין דבר שקשה לישראל, אין דבר קשה בישראל, ובכלל בעולם לבני אדם, אומרת הגמרא יותר מהבושה. אם יש דבר קשה לבן אדם ביותר, זה הבושה. שבושתו היא זו שהורגת אותו. הגמרא מביאה דבר שצריך ללמוד אותו במיוחד בתקופה שלנו, בימים שלנו. אם יש דבר שקשה לחיות איתו, זה הבושה. אם יש דבר שאפשר למות ממנו, זה הבושה. אם יש דבר שאדם לא יכול להכיל, זה הבושה. אומרת הגמרא, כל דבר בעולם, אפילו שקשה להקל וקשה להכיל, קשה אפשר להכיל. אבל יש דבר אחד שהגוף, הנפש של האדם, אינה יכולה להכיל. מה זה? הבושה שאדם חווה. אם אתה מבייש מישהו, דע לך, אי אפשר להקל, אי אפשר להקל את זה, אי אפשר להכיל את זה. אני לא מזמן, הייתי בסיטואציה לא פשוטה בכלל, בכלל. אני לא מאחל את זה לאף אחד. באו אליי אנשים שאמרו לי שאותו אחד, אם נדבר איתו, זה אפשר שיעזור לו. אמרתי לו, תראה, אני יכול לנסות לדבר איתו על מה מדובר. אמרו לי, הוא מאוד אוהב אתכם, אהבה גדולה, דברו, הוא יקבל ממכם. אמרתי, על מה מדובר? נחרדתי לשמוע את מה ששמעתי. אני אומר לעצמי, ממתי נהיה יותר חשוב הכבוד, לקבל כבוד, מאשר לבייש מישהו ברמה כזו? ישבו אצלי במשרד, לא משנה, פלוני, כהן, גבאי בית כנסת, ועוד גבאי אחד, ועוד מישהו שהוא איזה נשיא בבית כנסת הזה. על מה היה כל הבלגן? היה איזה חג מסוים, שבמקום לעלות איזה כהן שם בבית כנסת, העלו כהן אחר שהיה אורח. ההוא של הבית כנסת, הכהן הקבוע, לא קיבל את זה. אמר לגבאי, החתיכת, ככה וככה וככה, אתה מעלה אותו ולא אותי? מי הוא לעומתי? ראית מישהו, אז אתה בשפה של ביבים, מלקק לו ודברים דוחים. ואז אמר לו, אני הכהן, או שלא העלית אותי, אני רוצה להגיד לך פה ליד כולם. אני לא מברך אותך, אני מקלל אותך. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את כל האנשים שיש בתורה, אמן. ליד כולם, 80, 70 איש. היו אצלי, ישבו אצלי, אמרו לי, הרב, מה שהיה שם מחריד, אבל מה שקרה מזה עוד יותר מחריד. זה שקילל חלה בסרטן. קיבל את המחלה הארורה. ההוא שכולל, אותו גבאי לא מוכן למחול. והגבאי מאוד אוהב אותך, אתה בא לבית כנסת שלו, הוא מקבל אותך בסבר פנים יפות, תדבר איתו שימחל. דיברתי ללב הגבאי, אמרתי לו, תראה, אני אוהב אותך, אתה איש טוב, תמחל לו, לא תמחל לו, הוא ילך. תמחל לו, בבקשה, אני מבקש ממך, תמחל לו בלב שלם. אמר לי, איך אני יכול למחול לו? 80 אנשים ראו איך הוא מבייש אותי, קילל אותי. ממתי עלייה לתורה, אם לא העליתי אותו, מה, מותר לו ככה לבזות אותי? בשביל שלא העלו אותך, היא חתיכת גאוותן. מה זה הדבר הזה? זה שקילל, באמת, אני אומר לכם, זה השתגעו אנשים. אז לא העלו אותך, מה קרה? שווה לבייש יהודי? רבותיי, הגאון מווילנה כותב, כל הצרות שיש בעולם הזה, כאן, זה בעקבות שאנחנו לא מסתדרים זה עם זה כאן, בעולם הזה. זה לא קשור בין מה שבינינו לבין השם. בין מה שבינינו לבין השם זה בעולם הבא. בין מה שאנחנו חטאנו לקדוש ברוך הוא זה בעולם הבא. יום הכיפורים לא מחפר על זה.
מה שפה בינו לבינינו, אם לא נכבד אחד את השני, העונשים באים בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא מחכה, תעל האהוב שלי. לא מחכה. קל בעיני אנשים לבייש בני אדם? אני אומר את זה לעצמי, אני אומר את זה במיוחד בתקופה הזו שאני רואה שמה שהיה הוא שיהיה, שמה שראית בחורבן הבית, קורה גם היום, שנאת חינם, שנאה מטורפת, מלחמת אחים, אנחנו על סף התפרקות גדולה במדינה שלנו. אנחנו על סף תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אנחנו על סף הגבול שכבר חצינו אותו, זה הסוף. זה הסוף של העולם הזה, זה הסוף של המדינה הזו, זה הסוף. ואתה שומע דברים ואתה אומר, התחננתי לגבי הזה, אמרתי לו, תמחל לו, לא מחל לו. אמר, קשה למחול, אמרו לו, תמחל, אמר לי, אם אני מחל לו בלב שלם זה תופס, אמרתי לו, תמחל בלב שלם. אני מחל לו ככה, אמרתי, תמחל לו, לא מוחל לו. לא עברו 4 חודשים, ההוא שביזה אותו, קברו אותו בבית העלמין. הלך מהמחלה הארורה, הלך טוטלוס. אחרי 3-4 ימים, הגבאי שביזו אותו אמר, חבל שלא מחלתי לו. חבל שלא מחלתי לו. קל קדוש אצלנו בחיים זה גם ככה. אנחנו עושים פעולה, אחר כך מצטערים עליה. אנחנו עושים איזה משהו ואחר כך אנחנו בוכים על זה. אנחנו לא עוצרים בזמן ואחרי זה מבינים, נגמר הזמן. אנחנו עושים משהו, לא יודעים לעצור את המשהו הזה, לא יודעים לעצור בזמן. רבותיי, אבל יש גבול. אם מביישים מישהו, זה הגבול אצל הקדוש ברוך הוא. שתדעו את זה. אני אומר לכם את זה. הגמרא אומרת, כמה צריך לזהר אדם בבושת חברו, בבושת קרוביו, בבושת מכריו, בבושת עמו. כמה צריך לזהר בזה. יש היום, לצערי, אני מדבר על זה בשבועיים האחרונים של השיעורים שלי. מי שעוקב אחרי השיעורים שלי, שומע, יודע, רואה, יש איזה טרנד מסוים שהיום זה לא כמו פעם, אין בושה. מכילה ממי שנפגע מה שאני אומר, אבל זה דור בלי בושה. זה דור שאיבד את הבושה. זה דור שלא יודע מה זה בושה. ההפך, הוא לא מתבייש. הוא בשבילו להתבייש זה בושה. הוא בשבילו להיות צנוע וענוותן זה בושה. היום בשביל הנערות של היום זה להיות תמימה, זה כאילו להיות מפגרת. לא, להיות תמימה זה להיות חכמה, להיות מתביישת זה להיות עם שכל. היום אם אתה מכיר בחורה ביישנית, אז לא, היא לא זורמת, לא, תזרום או תזרים אותך ועוד, אתה עוד תזרום לגיהנום, אתה עוד תזרום. היום אנשים איבדו את הבושה. פעם שתדעו, בצ'יקמה, קהל קדוש, פעם אדם לפני שהיה בא לבית שלו, היה שליח לבית שלו. לא יודע אם אתם יודעים את זה. פעם, רבותינו, אבותינו, איך היו מתנהגים? מגיע הביתה בעוד שעה, שולח שליח לאשתי הביתה. מה הוא בא לבשר לה? בעלך עוד שעה יגיע הביתה. אומרת הגמרא, למה היו שולחים שליח הביתה? למה? כדי שהאישה בשעה הזו, בחצי שעה הזו, תהיה מוכנה לבעלה. יש 3 דברים שבהם, וביותר הבעל נגנה, אחד משלושה דברים זה שהיא בית נאה, כלים נאים שגבר צריך תמיד, אישה נאה, אחד הדברים שקונה את הבעל, אצל האישה צריכה לקנות את הבעל, זה שהבית תמיד נקי ומסודר. הדבר השני זה המטעמים שהיא מכינה לו, האוכל שהיא מכינה לו, הוא משתבח בזה, הוא אוהב את זה, הוא מתאבל לזה, הוא נמשך אליה, שזה טעים. והדבר השלישי, אומרת הגמרא מתוך השלושה, זה שהיא בתענוגים, בעניינים של מתלבשת יפה, מתכוננת אליו וכדומה, כן, יש פה ילדות וילדים, אני לא יכול להרחיב. אז פעם היה גבר שליח להגיד לאשתו שהוא מגיע הביתה. למה? כדי שהוא יבוא הביתה והיא לא תתבייש. ככה היה מנהג ישראל. גבר מגיע הביתה, אז פתאום היא אומרת, וואי, לא הייתי מוכנה שאתה בא. היה כבוד לגבר. לא הייתי מוכנה שאתה בא. וואי, לא ידעתי שאתה בא. סליחה שהבית הפוך, סליחה שהבית לא מסודר. סליחה שלא הכנתי לך עדיין לאכול. אני יודעת שאתה עובד בשבילי, תורח בשבילי. היום לצערי, אין את הכבוד הזה, אין את הערכים האלה. שלא נדע ההפך. היום חבר נכנס לבית חברו בלי התראה. זה ארור, אומרת התורה, ארור. בא לחבר שלו ולא מטריע. אתה בא לחבר שלך, אתה יודע באיזה סיטואציה הוא ואשתו נמצאים, באיזה סיטואציה הוא והילדים שלו נמצאים. אולי האישה עכשיו בבית כעוסה קצת, צועקת. הבעל פתאום אתה דופק בדלת, וואי, הוא אומר, בטח הוא שמע את הצעקה שלך. הוא בטח מתבייש.
איזה בושה עוברת האישה. וואי, ככה, יש אנשים חצופים, נותנים להם פעם אחת את הקוד של הבית, אז הוא כבר חופשי, לוחץ את המספר של הקוד, נכנס להם הביתה, לחצר. גם, אולי אישה, לא, אישה בבית אולי לא לבושה כמו שצריך. מה זה הדבר הזה? זה לבייש אנשים, זה להחריב בית. אישה יכולה כל החיים להתבייש בבן אדם מסוים, ללכת בבושה שהגיעו אליהם אורחים הביתה, לא היה לבית נקי, לא מסודר, הילדים הפכו את הבית. מה זה הדבר הזה? מה זה חבר מרשה לעצמו לבוא לחבר שלו בלי התראה? מה, מזמין את עצמו ככה לחבר שלו, אני בא אליך היום, מה זה הדבר הזה? מה זה? זה לא מנהג ישראל, זה לא דרך ישראל, זה לא דרך של כבוד, לא דרך של מוסר וערכים, זה דרך של עזות פנים, של בושה וחרפה שאיבדנו אותה. חס שלום, טל. האדם ראשית לא צריך להזמין את עצמו לאף בית. גם אם קוראים לו לבוא, זה שאומרים לך תבוא, אתה בא. מה זה אתה מזמין את עצמך? אני אצלך 5 דקות. מה זה הדבר הזה? ואם הבית מלוכלך, מי בסוף מתביישת מזה? האישה. ואם הבית לא מסודר, האישה מתביישת מזה. ואם חס ושלום הבן אדם לא הספיק לקנות מצרכים לאורחים שלו, מתבייש מזה. יש אנשים היום אומרים, מצב כלכלי קשה, שלא תדעו. כל פעם אני מחדש שמביא את הספרים של האמא והבן לשיעורים, כל פעם מחדש יש סיבה אחרת. פעם אחת חתן וקלה, פעם אנשים שאין להם מה לאכול. הפעם הזו שאני מחלק את הספרים ביומיים שלושה האחרונים, זה אנשים שאמרו לי שאין להם לסעודה מפסקת מה לאכול בסעודה מפסקת לפני צום תשעה באב. אתם יודעים מה אנשים עוברים? אתם יכולים לדעת מה אנשים עוברים בחיים? לבוא לתקתק לבן אדם בבית? לבוא להיכנס לאדם בבית בלי להתריע מראש? בלי שהזמינו אותך? מזמין את עצמך? זה הרי חורבן של הבית. אנשים בימים האלה בוכים על החורבן. כמה פעמים אתה החרבת הבית? כמה פעמים אתה גרמת במעשים שלך שזוג יריבו בגללך? שאנשים יתביישו בגללך? שאנשים יתביישו לעמוד מולך? לא שמים לב לזה. גבר שהיה חוזר הביתה, היה מנהג, היה היום, קל לעשות את זה. שולח הודעה לאשתך, שולח הודעה, כותב הודעה, אני יודע, מתקשר, אשתי אני עוד שעה בבית, אישה חכמה יודעת, בעלי עוד שעה בבית, חצי שעה בבית, עם משהו מבולגן, מסדרת, עם משהו לא נקי, מנקם, אם בעלי אוהב משהו לאכול, אני מכינה לו, בוא, נכנס הביתה ככה, פתאום, מפתיע, מה, אין אוכל, כמו בהמה, לא הכנת, לא אמרת, לא תמיד האישה מספיקה, ישר מפרק את האישה, אין רחמים על, תדעו לכם. גבר שלא מרחם על אשתו, לא ירחמו על הבת שלו. תזכרו את זה. הנה אני אומר לכם. גבר שלא מרחם על אשתו, לא ירחמו על הבת שלו. תזכרו מה אני אומר לכם. החיים הראו לי את זה אחד על אחד. מי שלא מרחם על האישה שלו, לא ירחמו על הבת שלו. ואני פוגש הרבה אנשים, שאני אומר לו, תגיד לי, הוא בא אליי, בוכה, בגיל 50, 60, אומר לי, אתה לא יודע מה אני עובר עם הבת שלי. איזה בעל אכזרי. איך הבעל הזה מתאכזר אליה? מרים עליה ידיים, מה הוא עושה לה? אין לה יום אחד של נחת, לא זוכר בכל השנתיים האחרונות שהבת שלי חייכה מבעלה. אני ישר שואל אותו, תגיד לי את האמת. אמיתי, תגיד לי בפנים, אל תתבייש. האם אתה התאכזרת לאשתך או היית רחמן עליה? אז הוא אומר לי, למה אתה שואל? אמרתי, ככה כתוב, כל אשר יעשה אדם יקבל בחזרה מבורא עולם. מה שאתה תעשה לאנשים, השם יחזיר לך בחזרה. הקדוש ברוך הוא מחזיר לאנשים. מה שתראה לי אני אראה לך. תגיד לי את האמת, התאכזרת לאשתך? הוא אומר, לצערי להגיד לך את האמת, עד עצם יום הזה אני מתאכזר אליה. אני כזה. אמרתי, אתה כזה, קיבלת חתן כזה. אשתך בוכה, הבת שלך תבכה. מה אתה חושב? אדם שיש לו כבוד, שיש לו ערך, שיש לו יהדות, אמור לנהוג במנהג יהודי, עתיק יומין, קדוש ומקודש. אשתי, אני מגיע הביתה עוד שעה. חיים, את יודעת שאני אוהב בית נקי ומסודר. אם לא הספקת, אם אתה יפה, תגיד לי שאני אהיה מוכן. אני, אם יש משהו לאכול, תכיני לי. לא, הוא בא. מה? אין משהו חם? לא הכנת כלום? איזה אישה. הייתי אוכל בחוץ פלאפל, היה עדיף. אימך שימך. איזה, לא מתבייש. ככה לדבר. מלא, יש לך אישה רעה, אני מבין. יש לך אישה טובה, כל הזמן עושה תורחת, מבשלת. אתה לא מכבד אותה? אחר כך אתה טוען למה היא לא אוהבת אותי, למה היא כבר לא אוהבת אותי, למה אין בינינו זוגיות, למה ככה... אתה הבאת את זה על עצמך בהתנהגות הבוטה, הזולה,
הכפויה טובה שלך, היא הכפוי טובה. אתה רוצה להריח אנשים? תשאל את אשתך, חיים שלי, אני יכול להריח אנשים, להביא אנשים אליי בשבת? אמרה לך אשתך, כן, באהבה, כן. אתה רואה שתמיד אומרת לך, לא, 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 אני יכול להבין את הכעס שלך. אבל אתה לא מתחשב באישה שלך. יש אנשים חוצפנים, באים לחברים שלהם, חפלות. האישה המסכנה, יוצאת, נכנסת, מגישה, מביאה, לא מספיקה, לא, לא, לא לעצמה, לא לזוגיות שלה, לא לילדים. הוא כל היום עושה מה שהוא רוצה. מה זה הדבר הזה? איפה? הבעל צריך להתחשב. צריך להגיד לאשתי, אני מביא עם אנשים לפה וזה, רוצה שאני אביא משהו מוכן, רוצה את להכין. היא אומרת לך, אני עייפה. אתה יודע שהיא בדרך כלל לא עייפה, היא תמיד זורמת. תגיד לך, אם אני מבין אותך. אם היא בדרך קבע אומרת לך, לא, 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 עיני הצרה באורחים, דרך של אישה, עיני הצרה באורחים. אם זה קבוע, אני מבין אותך את הכאב שלך. אבל זה לא קבוע. יש לך אישה טובה. תמיד פותחת דלתות לכולם. אז תאריך אותה, תכבד אותה. לא תאריך, תכבד אותה, בסוף תאבד אותה. לא תכבד, תאבד. מה אתה רוצה, לראות אישה שבורה? גבר נורמלי, רוצה לראות את אשתו שבורה? יש לי בחור, אוהב להריח. לא מזמן אשתו אמרה לו, חיים, אני אוהבת להריח לא פחות ממך החיים שלי, אבל אני קצת בתקופה עייפה. אפשר שנדחה בינתיים את האירוח? איזה מתוק. אמר לבית החיים שלי, ברור, שאת תהיה מוכנה, תגידי לי. לא עבר 3 דקות, אמרו לו, אני מוכנה, נערך. בן פורת יוסף, ככה, זה זוגיות, לא, שונא אותך, שונא, סובל אותך, כך מסטיק, תילס, יא בהמה. אישה מתכוננת לשבת, באים מתנחלים, באים חברים לפני שבת, עושים בלגן בבית. מה זה הדבר הזה? איזה מנהגים יש היום? עונג שבת הוא קורא לזה. עונג שבת ואישה מתענה, זה עונג שבת? אתם חושבים שיש מצווה להתענג או לעשות עונג שהאישה שלך מתענה? איבדנו את הבושה? יש מצווה לשמוח שאחר עצוב? יש מצווה להיות בעונג שאחר מתענה בגללך? יש מצווה לקבל כבוד שאחר מתבייש בגללך? יש מצווה כזו? לא. תודה רבה צדיק שלי. כמה צריך לחשוב על זה? מה זה, יש כל מיני הנהגות כאלה לפני שבת, נפגשים כולם, זה בא לבית שלו, זה בא לבית שלו, זה מתנחל אצלו, זה עושה אצלו. האישה מסכנה, התארחה לשבת, מכינה את השבת, מגיעה לשולחן בערב שבת, גמורה בשבת, למה? איפה טיפת רחמים? איפה טיפת הכבוד לאישה שלך? איפה? מה זה הדבר הזה? חברים, זה חורבן הבית. זה חורבן הבית. בצ'יקמה. זה חורבן של בית. אנשים בוכים על החורבן. אבל בזה שאתה מתנחל אצל חבר שלך בבית, בזה שאתה בא לביקור אצל חבר שלך בבית בלי התראה, בלי שהזמינו אותך, בא. אמר לי מישהו, אני לוקח הלוואות, הלוואות אני לוקח כדי להארח אנשים שמתארחים אצלי בלי שהארחתי אותם. אמרתי לו, לא הבנתי. הוא אומר, באים אליי חברים קבוע, כל יום שישי מתארחים אצלי, באים, והם רגילים להתפנק, ואני מוציא להם ונותן להם, וכבר אין לי מאיפה, אז אני לוקח הלוואות כדי שיהיה להם, כי אני מתבייש להגיד להם אין לי. קהל קדוש, באמת אני אומר לכם, אתם יודעים, אנחנו בוכים על החורבן של הבית, אנחנו הקירות של הבית, לא, הקיר של הבית לא חשוב. הקירות של הבית לא חשובים. האנשים בבית חשובים. זה לא משנה כמה הקירות יפים וכמה פאר יש בבית. זה חשוב שלאנשים יש פאר בלב, יש שמחה בפנים. מה זה שווה שהכל נראה יפה ונראה שיש הכל ובפנים אין כלום? מה זה שווה? מה זה שווה? אני לא פונה עכשיו לבעלים דווקא, אני פונה לחברים, לאנשים. איפה השכל שלכם? טל, אנשים בוכים על חורבן הבית ובעצמם מחריבים בתים. מה זה אתה בא לבית של חבר שלך? עוד בלי התראה? איזה עזות פנים. בחיים שלי לא נכנסתי לבית חברי, לא הזמנתי את עצמי לשום מקום. בחיים לא דפקתי בדלת של מישהו, אני פה, תפתח, מה זה? אני יודע באיזה סיטואציה הם בבית.
אולי האישה, לא יודע, אולי האישה קצת כעוסה, תאונה, אולי הם באיזה שעה, שעתיים של ביחד שקצת נחים, אולי יש להם איזה עניין עם הילדים, רואים משהו, עושים משהו, שומעים משהו, שרים משהו, אני צריך להידחף לכל אדם זה הבית שלו, לכל אדם יש את הפרטיות שלו, לכל אדם יש את צנעת הפרט שלו, אסור לך להיכנס לתחום חברך, אסור לך להיכנס למקום חברך, אסור לך לגעת בחברך, אתה נוגע בחבר שלך, אתה נכנס לתחום שלו, אתה כל הזמן נכנס למקום שלו, אתה הורס לו את המקום שלו, איזה בושה, איפה הטקט? זה להחריב בית בישראל, אתה לא שם לב. מה זה שווה? נו, השתכרתם, עשיתם עונג, התענגתם, ובסוף נשארת שם אישה ממורמרת, אישה עצובה, ברבה עם בעלה, מסכנה, כעוסה, עייפה, גמורה, שבת שלה לא שבת, מנוחה לא מנוחה, בגלל איזה מתונף, סטלן, מסריח שאוהב לעשן ולשתות. מה, אין לך מה לעשן לשתות? צריך לבוא להתנחל אצל חברים. לבוא לנשות החברים, מה זה הדבר הזה? מה זה הטרנד הזה? הזמינו אותך, בוא. לא הזמינו אותך, תשאר בבית. אתה רוצה לשתות שתי עם עצמך. אתה רוצה להכיס מישהו, תכיס את עצמך. רוצה לבייש את עצמך, תבייש. למה אתה מבייש אחרים? אני רוצה שתיקחו אחרי השיעור הזה, אל תחריבו בתים. אל תחריבו בתים של אחרים, אל תתנחלו אצל אף אחד בבית. הבת שלי התחתנה לפני חודש, לפני שנה פחות חודש. בדיוק שנה פחות חודש היום. הייתי אצלה בבית שלוש, הגזמתי ארבע פעמים. ועד שהיא לא מבקשת מאה פעם שאני אבוא, אני לא בא. עד שהיא לא מתחננת, אבא, נו בואו, אני לא בא. ואם אני בא בהתראה לא של שעה, שעתיים, של יום, יומיים. יש לה חיים, יש לה בעל, יש לה תכנונים, יש לה רצונות, יש לה במי לטפל, יש לה את מי להכיל, יש לה למען מי לעשות. מה זה אני צריך להידחף לחיים של הילדים שלי? יש את אח שמולד. אחים שלי, שיהיו בריאים. אנחנו אחים, בן פורת יוסף. אוהבים, כיף לנו, אוהבים אחד את השני. אני אומר לכם את האמת, אין דבר כזה אצלנו, אני בא לאח שלי ככה, בא לנהלן. אני אצל אח שלי, אם הוא לא מזמין אותי לשבת, אני לא בא. לא זוכר שביום חול הייתי אצלו. גם שהיה לי איזה יום חופש, לא מרשה לעצמי. לא, מה? אולי יש לו עניין עם הילדים? אולי תכנן משהו עם האישה? אולי יש להם איזה אי נעימות במשהו, חסר להם בבית שהוא לא אמר לי, הוא מתבייש? אולי הוא ואשתו באיזה קצר? ועוד יש את אלה, באים בבית אנשים. מה, אשתך נראית לא משהו היום, מה קרה? ממתי אתה צריך להסתכל איך אשתי נראית? היא אמא שימך. ממתי אתה צריך להסתכל איך אשתי נראית? לא, היא בדרך כלל מחייכת אליי. מחייכת אליך, צריך לפרק את האישה שלו. מחייכת אליי, איזה משוגע זה. זה עוד יותר מדיג אותו. מה זה חייכת אליי? היא מחייכת, היא גם מחייכת אליך? איזה טמבל. אומרת התורה, לא יהיה יורד לחיי חברו. אפילו לחייו של בני ביתו לא יהיה יורד. אל תרד לחיים של החבר שלך. שהרי מאלה אנשים נחרב הבית ונשרף הוא כליל. אתה רואה, בית מקדש נשרף ונחרב, אתה וואו, בוכה, קינות. אבל אתה בעצמך. הולך לבית חברך ושורף לו את הבית. הולך לבית של החבר שלך ואתה מבייש את אשתו. ואתה מכביד על אשתו. איזה לב יהודי זה? איפה היהדות פה? מה יהודי בזה? לא הזמינו אותך, אתה מזמין את עצמך? יא חסר כבוד וטקט? יא חסר יהדות? לא, אנחנו באופן קבוע עושים ככה, פעם אצלי, פעם אצלו, פעם אצלי, פעם אצלו, פעם אצלי, פעם אצל אחותו, פעם אצלי, פעם אצלו, תגיד לי מה אתה? אדם צריך שיתחננו אליו שיבוא כדי שיבוא. יש כאלה, אבל הנה, אמר לי לבוא. הוא אמר לך, מי נעימות אולי? תסרב, לא אחי, אני לא יכול לבוא. תראה שהוא משכנע אותך מהפעם, תבוא, הבאתי, יש לי. מחכים, אשתי הכינה, נשפע, טוב, אתה רואה שיש שם רצון מאה, יכולת מאה. תלך. ולא כקבע.
למה, מה זה ככה אתה הולך? מה, מסכנות הנשים האלה? הם לא שפחות, הם לא בעבדות. זה שאישה צריכה לעשות למען בעלה ולכבד אותו, צריכה להריח אנשים בסדר פנים יפות, בעין יפה, עם לב. נכון, אבל תתחשב באשתך. תתחשב בזאת שמחר, מחרתיים, היא זאת שתצטרך לחזק אותך ולהחזיק אותך, ולהיות שם בשבילך בימים קשים שלך. איזה כוח יהיה לה? אתה ממוטט אותה. אתה ממוטט את אמא של הילדים שלך. אתה כפוי טובה, אתה חסר ערכים, אתה חסר יהדות. אישה זה לא איזה כלי שק חבטות שאפשר לחוות בה, ותעשי ותביא, ותעשי ותביא. בסדר, אני מבין שחס שלום, אתה מאלה שהאישה שלך לא עושה כלום. כל היום רק, אני לא מדבר עליך. אני מדבר על זה שאשתך היא אישה טובה, מערכת, מכבדת, מכובדת. אישה טובה. למה אתה מחריב אותה? אתה מחר רואה אישה מסכנה, בוכה בחוץ, אתה מרחם. למה על אשתך אתה לא מרחם? איך אני אוהב את אלה? בחוץ מרחמים, בבית לא מרחמים. בחוץ הוא מרחם, בבית הוא לא מרחם. על מה שחשוב לרחם הוא לא מרחם. בחוץ הוא מרחם. הבת שלו בבית כבר חודשיים רוצה לדבר איתו, לשתף אותו. אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. אבל בחוץ בא לו מי שאומרת לו, אני יכולה לשאול אותך שאלה, אני עובר את איזה יום קשה, והוא, כן, נשמה שלי. היא הפדופיל. נשמה שלי. מה, נשמת, מה חיים שלי? היא הפדו. יפיל. יש לך ילדה בבית, לא אמרת לה נשמה שלי כבר שנתיים. בחוץ כולם נשמות שלך, יא סוטה. אתה לא מרחם בבית. זה אומרת הגמרא הקדושה. רבים יושבים בוכים על החורבן. אך לא שמים לב, לא שמים לב, שהם מחריבים בעצמם בתים בישראל. הוא מחריב בעצמו בית. אני לא אוכל בשר, רבנו. אשריך, גם אני לא אוכל בשר. לא, לא, אני אפילו לא מריח בשר, רבנו. אני מחמיר. אשריך. עוד מעט תגיד שאתה גם לא מסניף בשר, בן פורת יוסף. איזה אף יש לך של זוהר ארגוב, בן פורת יוסף. לא, הוא לא, הוא לא מריח בשר, הוא אומר לי, ברוך השם. אבל כל היום אוכל בשר של בני אדם, אוכל אותם, עושק אותם, גומר אותם. זה עדיף. יום רביעי, בערב, צום, חמישי, יושב, על הרצפה, על הקרקע, בלי מזרון, מחמיר, אני רוצה להרגיש את הרצפה, אני רוצה להרגיש את העצמות, אני רוצה, אני לומד רק הלכות אבלות, מה פתאום, אני לא נהנה מהתורה הזאת, תשעה באב, מה, על מה אתה בוכה? על חורבן הבית, נחרב הבית, יומנו! אשריך שאתה בוכה. מה בחורבן הבית? לא נהגו כבוד זה בזה, ביישו זה את זה, לא העריכו זה את זה, הייתה שנאת חינם. אתה בוכה על זה? מה, אני, מה, אני, מה, אני, מה, אני, אני מחזק כאילו וחצי בתשעה באב רבנו. אשריך. באמא, אתה משהו מיוחד אתה, קושקושון. נגמר תשעה באב, אומר לאשתו, מאחר כל החבר'ה פה, ערב שככה, כל העונג שבת, אנחנו עושים מחר פה. אומרת לו, אבל אני עברתי את התשעה באב, אתה לא, קצת תרחם עליי. אבל תרחם עליי, לא ריחמתי מספיק, ביקשתי ממך אוכל ביומיים האחרונים. איזה כלב מכולם. איזה לא רחמן, איזה אכזרי. גבר אמיתי מרחם על אשתו. גבר אמיתי מתחשב קודם כל באשתו. גבר אמיתי מרחם קודם כל על הילדים שלו, אחר כך על כל היתר בחוץ. תזכרו, אם יש לך בעל טוב, יש לך אישה טובה, אף אחד בסוף לא יישאר איתך, רק אלה שגרים איתך. החברים ייעלמו ממך, החברים ייפרדו ממך, החברים יעזבו אותך, חברים אפשר להחליף בשנייה. אישה טובה שלא תעזו להחליף. תזכרו את זה. אישה טובה לא מחליפים. אישה טובה שומרים עליה. אם היא אישה טובה.
אל תחליף אותה. ותזכור, לא כשאתה לא מחליף אותה, אין גם חלקי החלפה לאישה שהמללת אותה כל החיים. חלק שהלך נגמר. תזכרו את זה, זה לא רכב. רכב אפשר להחליף מנוע. אבל איברים בגוף של האדם, שגמרת אותם והמללת אותם, אי אפשר להחליף אותם. ושהיא תיפול לך מהרגליים, אתה תבכה כל החיים שלך. כי טבע האדם בעולם, רק כשנגמר, הוא רוצה לחזור בחזרה. רק כשמאבדים, מתחילים להאריך את החיים. זה טבע רע באדם. כולם מתפללים על בית. מתי? מאז שנחרב. אבל היה לכם בית. לא שמרתם עליו. עכשיו רוצים את הבית בחזרה. כי הוא כבר נחרב, הוא נשרף. טבע האדם בעולם. בית שיקמה, טל האהוב, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנת אותי לכאן היום. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהבאת אותי לכאן, למקום הזה, בית שיקמה, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת בן תמר ולרפואת אסתר בת מרסל. ואני רוצה להודות גם לעודד דודוב שהוסיף את הצילום והעריכה, שמקדישים את זה לעילוי נשמת עידו אל גריסי, שהיום היה אמור להיות השיעור השביעי בקריות, אז העברנו את זה ככה, את התרומה הזאת לכאן לשיעור הזה. ילד בן 17 שאבא שלו מצא אותו תלוי בסלון. אנחנו עושים כל חודש שיעור לעילוי נשמתו, עודד דודוב המתוק והאהוב. איך שאמרתי לו שחסר היום לכאן, ישר אמר לי, בטל המתוק הזה, שתראו כל פעולתו, כל פעוליו, כל מטרתו, רק לשם שמיים, השם עדי, רק לזכות הרבים. יש פה ספרים, מי שיקבל על עצמו ללמוד את זה בתשעה באב, כי אסור ללמוד תורה שצמח, אסור. יש פה ספרים, יש פה מזמורים, ציצית קטנה, יש פה גופייה ציצית, יש פה הכל מהכל, נטלות, ספוגים לשבת, ספר לצניעות, ספרי חיזוק, מה אין פה, השתבח שמו לעד, נטלות ידיים, בן פורת יוסף, הכל לשם שמיים, הכל למי שבאמת רוצה להשתמש, לא לקחת כי אנחנו אוהבים לקחת בחינם, לא, לקחת כדי להשתמש, שזה יהיה לתועלת הנשמה היקרה והקדושה של בן, בעזרת השם, שאח שלו המתוק נמצא כאן, אבא שלו אהוב אמנם לא כאן, אבל איש יקר מאוד, משפחה מאוד מאוד יקרה, מאוד מאוד אנשים של טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו לפני שאני אסיים את השיעור הזה. דיברתי כל השיעור על חורבן הבית, אז שאנחנו לא שמים לב שאנחנו בוכים על החורבן אבל מחריבים בעצמנו. אנחנו בוכים על זה שאין בית, ובמקום לבנות בית הורסים לאחרים את הבית. קהל קדוש, השיעור הזה היה מכוון לכל אלה שבוכים על החורבן ומחריבים בלי לשים לב, לא בשביל לפגוע במישהו כאן. לא הייתה לי שום מטרה לפגוע באף אחד כאן. הייתה לי מטרה אחת, שנלמד להיות יהודים אמיתיים, שנהיה עם ערך, עם מוסר, נהיה עם דרך ארץ. דרך ארץ אמיתית זה אני לא בא לבית חברי, אני לא בא לבית אחי, אני אפילו לא בא לבית שלי אם אני לא מטריע בפני בני ביתי שאני מגיע, שיהיו מוכנים. לפעמים יש, אני יודע מה זה יצר של הגבר, שהוא רוצה את הבית שלו מוכן ומסודר. תכין את אשתך, תגיד לה אני מגיע, עוד חצי שעה אני בא. אישה חכמה, תעשה למענך מיד, אבל אל תפתיע. אל תפתיע. מלא בביתך, בבית חברך, אוי ואבוי לך. אל תבוא לאף אחד. כל אחד ביתו ומבצרו, תן לאדם להיות בבית שלו בשקט. הזמינו אותך, תבוא. לא הזמינו אותך, אל תעז לבוא. אל תעז להגיע. אל תהיה מאלה שרוסים שמחות או נכנסים לצרות של אנשים. אל תהיה מאלה שבגללך אנשים מצטערים או מתפתחים או מרגישים בושה בחיים. אל תהיה מאלה שמתנחלים. אל תהיה מאלה שאוכלים את מה ששייך לאחרים. ואולי אתה לא יודע בכלל אם יש להם או אין להם, ואתה בא לאכול ממה שאין להם. אתה מחריב להם את החיים, אל תעשה את זה. זה מה שרציתי למד בשיעור המיוחד הזה פה בבית שיקמה. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד נקודה
דיברנו על זוגיות היום בתוך השיעור, כן? ודיברנו על הורים וילדים, על רחמים, על לא לבייש. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. המדרש אומר שהיה פעם אדם, ככה מתחיל המדרש, שלא ניכר על פניו, כן? זה לא ניכר על פניו. מה זה לא ניכר על פניו? פירוש, לא ראו על הפנים שלו את מה שבאמת הוא היה או חווה. אומר המדרש, היה איש אחד שלא ניכר היה על פניו, לא ניכר על פניו, אתה לא יודע, ראו אדם עליז, שמח, מבסוט, מחייך, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, לא הבינו מה פשר השמחה הגדולה הזו, לא היה ניכר על פניו, היה ניכר שהכל בסדר אצלו, שמח, בר לבב, ברוך השם. שנה, שנתיים, שלוש, היה לו איזה אחד חבר מתפלל איתו, חי איתו, בקטע של תפילה, עבודה, וככה כמה שנים, תמיד רואה את האיש הזה, אומר המדרש שמח ועליז. טוב לו ושמח תמיד. אדם עם שמחת חיים, מאושר. ויום אחד הוא אמר לחבריו, הידוע לכם למה עליז הוא מאושר הוא כל ימיו, זה האיש? אתם יודעים למה הוא כזה שמח? מה כזה? כל הזמן עליז ושמח, מה? בטח יש לו עושר גדול, אמרו. בטח הוא עשיר, יש לו עושר, ממון רב, מחביא הוא שנאמר. מי שרוצה ברכה, צריך שהדברים יהיו סמויים מן העין. לא, לא שרואה הברכה, אלא בדבר הסמוי מן העין. כנראה שהם בחוץ, הכל נראה כזה, אבל אם הוא שמח, בטח יש לו שולחן מזהב, יש לו, מגיע הביתה, יש לו שתייה, הכל בקבוק בלו לבל, בטח הוא אוכל תענוגים של אדם חוט, השתבח שמולד, הוא, הכל בכל מכל יש לו, הוא מפונק, עשיר גדול, לא מראה, אבל כנראה העשירות שלו משמחת אותו. אמר יום אחד אחד מהם, אמר, ביום הזה ידע מה עושרו, מה עושרו של זה. אני ידע לעמוד לכם כמה הוא עשיר, למה הוא כזה שמח. אמר לו לחברו, היום אני בא איתך אליך הביתה. אמר לו, אתה בא אליי? אמר לו, כן. אני רוצה לבוא אליך הביתה. מה, וכי תגידי לא לבוא, לא תזמינני אליך לביתך? מה, לא תביא אותי אליך הביתה? מה, תגיד לי אל תבוא? אמר לו, בוא. איך שהגיע הביתה דפק בדלת, אשתו פותחת לו, אומרת לו, חיים שלי, אהבה שלי, אני בשפה שלנו, כן? מחמד עיני, אהבת חיי. אמרה לו, בוא, כנס, אהוב שלי, בוא, תיכנס, נכנס, איזה חלום של כל גבר, היה מקבלת אותו, מה, הגעת? הערת אותי, גזל שינה. נכנס הביתה, עזיז לו, תגיסה, שב, התיישב. עשתה לו בראש, אמרה לו, חיים, אתה בטח עייף, עבדת בשבילנו. עשתה לו קצת מסאז' בראש. הנגע אותו ככה טיפה, אמרה לו, חיים, איך אתה מרגיש? אתה בסדר? איך היה יום העבודה? שמה לו גיגית מים רותחים מתחת לרגליים. הוא יושב מולו ואומר, מסתכל, כמו שמאי. רוצה להאריך את הבית. אומר אני לה, הבית שלי יותר יפה. מסתכל על השולחן. נראה כזה חד פעמי, לא יודע. התחיל להערר, מה, למה הוא כזה עליז? למה הוא כזה שמח? אין לו כלום. מה אין? כלום. ריק. אמרה לו אשתו, באוזן, אני יוציא את מה שנשאר? אמר לה, כן. אז היא אומרת לו, נשאר רק לחם, אין אפילו מלח. אז אמר לה, תוציא. אורח, צריך לארח אותו. מה יש, תוציא. אומר המדרש, הוציאה פת לחמו אשר נשאר לו, הוציאה לו פת של לחם, ושם בשולחן, אמר לחברו, בכבוד חברים, אוכל לחמי, תאכל את הלחם. הסתכל עליך, אמר לו, זה מה שיש לך? אמר לו, כן, ידידי. זה אשר הקדוש ברוך הוא איתי ואיתי, זה מה שנשאר לי, זה מה שיש לי. אמר לו, אם כך אמור לי, ביתך ישן, קירותיך, הכל פה קטן. אין פה שום דבר מיוחד. ואפילו מאכליך מצומצמים הם. ממה אתה שמח ועליז ומאושר אתה? אמר לו, מאשתי, מי שיש לו אישה כמו שיש לי, יש לו הכל בחיים.
אומר המדרש, אמר לו, מכיר אני בבתים של עשירים שיש לו אישה רעה ואין לו שמחה שנייה אחת בחיים. אני מכיר אנשים שיש להם ארמונות, יש להם בריכות, יש להם מדשאות, יש להם נחלות, שולחן מזהב, כל המאכלים שבעולם, סטייקים, אנטריקוטים, תומוק, אח של תומו, תומי, אח של תומי, מה אין לו? אבל יש לו אישה רעה, והוא אוכל את האוכל לחם עצבים, לא טעים לו, לא טוב לו, לא נעים לו, לא רוצה לחזור הביתה. כשהוא מגיע עם האוטו לחנייה, הוא נשאר בחנייה עוד שעתיים, למנוע ויכוחים וריבים, לא להגיע לסרטים מיותרים. אומר, ואני שיוצא מביתי רוצה מיד לחזור. וכשאני חוזר, נוות ביתי מחכה לי, עושרי מחכה לי, הטוב מחכה לי. מצאתי אישה טובה לחיי, וטוב לי. מיד אומר המדרש, לקחת פת המלח, פת הלחם, והתחיל לבכות, וניגב את הפת לחם בדמעות שלו ואכל. אמר, עכשיו אני יודע מה זה עושר אמיתי, שנאמר, מצא אישה, מצא טוב. ואם לא מצא אישה טובה, מצא טוב, מוצא אני מר ממוות, זאת האישה. זה לא משנה איזה בית גדול ויפה יש לך. זה לא משנה כמה אוכל יש לך. זה משנה כמה טעים לך לחיות. ומה שתלוי במה שטעים לך לחיות, זה האישה הטובה שיש לך בבית. ואם יש לך כזאת, שמור עליה. ואם לא תשמור עליה, אתה מתונף שתאבד אותה. ואם שתאבד אותה, אתה תאריך אותה. אתה תרצה אותה בחזרה. ולא תמיד היא תהיה שם בשבילך. אולי היא כבר המשיכה את החיים שלה. כי אישה שמתחתנת לאחר שהיא התגרשה מבעלה, אפילו ראשון, שני, שלישי, אסורה על כל הבעלים שלה. אישה שהתחתנה אסורה על הקודמים שלה. ברגע שהתחתנה, כל קודמיה אסורים עליה. בחיים זה יכול להיות ככה, אהובים שלי, בצ'יקמה. זה יכול להיות היום גבר, זה יכול להיות אישה. יש לך גבר טוב, אבא טוב לילדים, מפרנס, דואג לך, את חולה, מטפל בך, עושה למענך הכל. הולך לטייל איתך, בסדר, אז פחות סרטים טורקיים ועודים יש לכם ביניכם. פחות ריקודים וכל מיני אצ'י פאצ'י, מיצ'י פיצ'י. אבל הוא בעל טוב. שמרי עליו, לא תשמרי עליו, תאבדי אותו. ושיפול לך הסימון ותרצי אותו, כבר לא יהיה טלפון ציבורי יותר. ככה זה שנופל הסימון. כבר אין טלפון ציבורי. תזכרו את זה. תזכרו את זה בצ'יקמה. מהמדרש הזה אפשר להבין הכל. שאישה זה הדבר הכי חשוב בעולם. אם היא טובה, יהיה לך טוב. ולא משנה איזה בית ואיזה גודל. אני מכיר אנשים שגרים בסחירות. בסחירות 2,600 שקל. והם מאושרים. ואני מכיר אנשים שבנו בית ב-13 מיליון שקל. ויש לו חיים מרורים. כי זה לא תלוי בקירות. זה תלוי באנשים. זה לא תלוי איפה אתה חי איתה לאהוב שלי. זה תלוי עם מי אתה חי. זה לא תלוי בלאן אתה חוזר. זה תלוי למי אני חוזר. זה בניית בית. שלא נהיה מאלה שמזמינים את עצמנו לאנשים, שגורמים לאחרים להתבייש. שלא נהיה מאנשים כאלה. שנהיה אנשים טובים, שאכפת לנו מעצמנו, מאחרים, אבל יותר מאחרים שאכפת לנו, מאלה שחיים איתנו. מהבית שלנו. כי בית אחד כבר נחרב, גם השני נחרב אחריו. שלא תחריבו את הבית של החברים שלכם. בטח לא את הבית של עצמכם. אני מקווה שאחרי השיעור הזה התחזקנו מאוד. התחזקנו בדבר אחד, לא רוצה הרבה. כל שיעור שלי נושא אחר, משהו אחר. בשיעור הזה רציתי רק דבר אחד ממכם. שמרו על הבית שלכם. יש לכם אישה טובה, שמרו על האישה שלכם. יש לכם חברים ואתם אוהבים אותם, אל תהיו אצלהם ותתנחלו אצלהם. אל תאכלו אצלהם. בסוף אתם תאכלו אותם. אלא תתרחקו, תמצאו זמן מתאים. פעם בש תיפגשו, שזה יהיה באווירה טובה, שיש שמחה אמיתית בחיים. ולא לסמוח על חשבון אחרים. כשאתה בא להתארח ומתנחל, ויש שם מישהו שבא לו למות, שבא לו פשוט להיכחד. אל תהיו כאלה. רוצה לעשות עונג שבת? תעשו אותו עם אשתך, עם הילדים. אתה רוצה להזמין חברים? בקש מאשתך רשות. אם היא תמיד אומרת לא, לא עליה דיברנו.
היא תמיד אומרת לך כן, תמיד אמן. אז היא קצת עייפה, קצת לא מתאים לה. זה קצת לא מתאים, זה הרבה לא מתאים. חיים לימדו אותי שהאנשים הכי קרובים הם האנשים הכי מסוכנים. ובדור שבא בו משיח, לצערי האויבים הכי גדולים זה אנשי הבית של האנשים בחיים. ככתוב, אויבי איש, אנשי ביתו. האויבים הכי גדולים. זה לשהכנסת אליך הביתה. יכול להתברר לך בסוף שהחבר הכי טוב שלך, שהאכלת אותו 20 שנה בבית שלך, ועשית לו עונג לא רק בעונג שבת, עונג כל החיים, הוא זה שמערער, עולים לו פנטזיות, והוא עוד בונה על אשתך. תיזהרו מזה. אני אומר לכם את זה. קבל עם ועדה פה, בצ'יקמה. זה נראה, נשמע מצחיק, לא הגיוני, נשמע הזיה, זה מציאותי. כי בדור שבא בו משיח אין בושה, אין נאמנות, אין כנות וישרות. יש רק זנות ורק יחסה אחד גדול, שאתה יכול להריח בבן אדם בבית אצלך, להכיל אותו, להשקוט אותו. ובסוף הוא זה שחומד ורוצה את אשתך לעצמו. תיזהרו. קהל קדוש, תודה שאמרתם אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. קהל קדוש, לפני שנצא, שלושה דברים. קודם כל, אני רוצה להגיד תודה לטל עטיה המתוק, שהזמין אותי לכאן. תודה, תודה, תודה. אני רוצה להודות לעודד דודוב, כפרה עליו, אהבת חיי, אהוב נפשי, שלא היסס לרגע והוסיף ותרם את התוספת של הצילום, עריכה, וכל מה שהיה חסר לשיעור הזה כדי להעלות אותו לאקרנים. אני רוצה להודות גם לו, שהשיעור הזה כולו מוקדש לאהוב ליבנו, אהוב של כולנו פה. אני לא הכרתי אותו אישית, אבל כל פעם, גם עכשיו שהייתי, הייתי בעוצם, הייתי בשדה דוד, בכל מקום שאני מגיע אליו, אני שומע על בן ועל המשפחה הזאת. כל מקום, משפחת דודוביץ', משפחת דודוביץ', משפחת דודוביץ', משפחת דודוביץ'. הייתי אצל מאיר בעוצם, נפטרה שם סבתא שלו. אומר לי, אתה לא יודע איזה אנשים מיוחדים. איזה איש היה בן. אח שלו, איזה איש מתוק. חבר של הילדים של אמנותו, של סגיב, של דולב. איזה אנשים. הייתי עכשיו, המקום הזה, אנשים כל כך טובים. אהובים שלי, תתעוררו, נתעורר. אבא נתעוררה על עצמנו, שלא נחריב את עצמנו אחרי שכבר הוחרב ביתנו. שנבנה את הבית הזה על ידי אהבת חינם, אהבת האחים, כבוד אחד לשני, מסירות נפש אחד על השני, שנמשיך לזכות הרבים, ובכך נגדיל תורה ונאדירה כל ימי חיינו. אמן ואמן. אני מודה לכם, תל אהוב שלי. תודה מותק, תודה. תודה רבה. מי שרוצה להזמין שיעורים לאיפה שהוא גר, לכל מקום שהוא גר בו, לבית, לבית כנסת, פה כמו כאן, למקום הזה, כל מקום, בכל נושא שאני אדרש לדבר, או כמו היום, אני אבחר. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין ב-052-977-1033, אני אחזור. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. קהל קדוש, אני נמצא הרבה באזור שלכם, ברוך השם, באשקלון והסביבה. מי שרוצה לדעת איפה אני אהיה שוב, באזור שלכם, בקרבה שלכם, ברדיוס של 10 קילומטר, לא משנה איפה אתם גרים בארץ, יש לנו תוכנה מיוחדת, תירשמו אליה יום לפני או באותו יום, תקבלו עדכון שאנחנו מגיעים, וככה נתחזק כל יום, כל פעם בנושא חדש ואחר, ונוסיף עלינו שנים ומוסר שמוסיפים שנים טובות. אז מי שרוצה, המספר לעדכונים 050-63-222-63, אני אחזור, 050-650-63-222-63, לשמור בזיכרון ולשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. קהל קדוש, כל מי שרוצה כאן, בעזרת השם יבוא, ייטול ויקח לזיכוי הרבים הכל כאן. תודה שהייתם בשיעור, שמעתם אותי, שנדע ימים טובים ושמחים, שנשמתו של בן, של עידו אלגריסי, בן שירלי ובן תמר, שנדע ימים טובים, שנראה אותם קמים בתחיית המתים במהרה בימינו, אמן ואמן.
ברוכים תהיו קהל קדוש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.